ייצוג עצמי זה להסביר את הדברים שאני רוצה ושמגיע לי, ולדרוש אותם וגם לקבל. ייצוג עצמי בשבילי זה להגיד מה שאתה רוצה, איך בדרך הנכונה, בזמן הנכון ובמקום הנכון. אוקיי. איך אתה מראה את עצמך לאחר? של המראה שלך, אבל לא כאילו נגיד להיכנע ללחץ, כאילו אם משהו מפריע לך, אז תגיד, כאילו, את המראה שלך, אם משהו לא נעים לך, אז תעשה מה שלך נכון, כאילו, אל תלך לפי אנשים אחרים, כאילו. אוקיי, זה מאוד קשור גם לזהות שלך, כאילו. אנשים עם זהות חזקה, אז הם יכולים לייצג את עצמם בצורה טובה יותר. אנשים עם זהות פה. אתה צריך להכיר את עצמך לעומק, לדעת כאילו מה אתה אוהב, מה לא, מה טוב לך, איך אתה רוצה שהחיים שלך יראו, לדאוג לעשות את זה, וזה בצורה הכי טובה שאתה יכול. וגם לקבל עזרה מכל מיני מקומות. זה נגיד, אם משהו מפריע לי, לדעת איך להגיד את זה. קודם כל לדעת להגיד את זה, לדעת איך להגיד את זה, וגם מתי להגיד את זה. אני לא יכול פשוט לזרוק, זה מפריע לי. הזמן צריך להיות נכון, והדרך צריך להגיד, יש איזה, את ה... עוד דבר שלגבי איך שמציגים בעיה או לקות או איזשהו משהו כזה או אחר, אז במקום להגיד אוטיסט, אפשר להגיד אדם עם אוטיזם. או במקום להגיד הומו, אפשר להגיד אדם עם נטייה מינית כזו או אחרת. אוקיי. צריך קודם כל רצון לשנות, כאילו לדעת שמשהו מפריע לך. לדעת איך להגיד את זה, כמו שאמרתי, אני לא יכול פשוט להגיד, אחי אתה מפגר, למה אתה עושה את זה? כאילו לדעת להגיד, תקשיב, זה קצת מפריע לי, אשמח אם תעשה את זה, וגם בזמן הנכון, זה לא מול כל הכיתה או מול כל החברים, לקחת אותו לצד, או כשמדברים לבן, כזה, תקשיב, מה שעשית נורא הפריע לי. אוקיי. למשל, שהיום הגשתי כאן טופס של השירות לאומי, ששם כתבתי קורות חיים, ובעיניי זה ייצוג עצמי, אומנם בכתב, אבל זה לגמרי ייצוג עצמי, ישבתי וחשבתי מה אני מכניס, מה אני לא מכניס, מה רלוונטי, מה לא רלוונטי, וכתבתי. אוקיי. חלק מהזהות של לדעת מי אתה זה בעצם לייצג את עצמך באופן נכון בכל המקומות החברתיים שלך, כאילו גם בבית, גם בחברים, גם בעבודה וגם בבית ספר. לדעת תמיד איך לקבל את מה שאתה רוצה ואיך להשפיע ואיך להיות מי שאתה בחברה. למדתי את זה בבית ספר, וגם לפני. כאילו למדתי את זה עם השנים, שכאילו שאני לא יכול, שאני חייב לייצג את עצמי, אם אני רוצה שדברים יקרו כמו שאני רוצה, אז אני צריך לעשות את זה, ואני לא יכול לחכות שאנשים יעשו בשבילי. צריך להבין את הדעות שלי גם. למשל? נגיד שאמרתי שלא בא לי להיות בגיאוגרפיה, שגיאוגרפיה זה משעמם אותי וזה מאפן וכמעט נרדמתי ואני חייבת ללכת לומנו. אוקיי, ואז מה? בכיתה י' כשנכנסנו לכיתה פה, מאוד לא אהבנו את זה שהכיתה היא 2 מטר או 2 מטר. כתבנו מכתב למנהלת, זה שאנחנו לא מוכנים שתתקעו אותנו בתוך קוביה כזאת קטנה שמחשיבים אותה ככיתה ואנחנו מחשיבים אותה מחסן. אז כתבנו לה מכתב שהכיתה הזאת יותר מדי קטנה, בסוף זה לא עבד, לא הצלחנו לצאת מהכיתה. אז עשינו את שלנו ואנחנו צבענו פה וקישטנו את הכיתה והפכנו אותה לכיתה שהיא היום. אני בכיתה י"א הייתי במועצת תלמידים ונכנסתי לשם, במפגש הראשון שהיה שם איזה מישהו אומרת, יו איזה אוטיסט. אני כזה, באמת, כאילו אני מולך פה, אוטיסט, אני נמצא פה, אני לא חרש גם. אז החלטתי שזה נמאס לי, ובניתי הרצאה, שהיום אני מכיר אותה, שהיום אני עושה אותה בכיתות עם עוד חבר אוטיסט שלי, ולאספרגר אחר שלי, שאנחנו היום מרצים לפסיכולוגים, לתלמידים, לכל מי שרוצה.
כדי לשנות כי רצינו נורא לשנות את המצב הזה שכולם חושבים שאוטיסט זה הסטיגמה הזה שמפגרים ולא יכולים לעשות שום דבר. ושאנחנו, כאילו, אני רציתי להגיד שאנחנו הרבה יותר מזה, שאנחנו כמו כולם, רק עם קצת קשיים. אז ההרצאה שלי זה עוד ייצוג עצמי, לי ולכל הקהילה האוטיסטית. הבנו את הדעות שלנו, וגם כאילו, גם אמרנו למנהלת למה אנחנו קשה לנו לקבל סייעת חדשה. כאילו אמרנו את זה שקשה לנו עם שינויים, ואת זה שהתרגלנו, ואת זה שהיה לנו טוב עם הסייעת השנייה. דיברנו על כל הדברים האלה. אוקיי. כן, גם החברים שלי, זה אחרי, אתה לא אמור לעשות את זה. אנחנו גם שם אני לפעמים אומר לחבר שלי... לא עשיתי מה שאחרים כאילו אמרו לעשות, כאילו כן אולי הם ליצו לי להשתמש בחומרים וזה, אבל בסופו של דבר כאילו אני מחליטה מה לעשות. אוקיי, זה מאוד... אני לא מזמן נפרדתי מהחברה שלי ואני הרגשתי שזה כבר, הקשר הוא לא מתאים לי מכל מיני סיבות וחשבתי מאוד לעומק איך לעשות את זה בצורה הכי פחות פוגעת והכי מתחשבת ובכל זאת לייצג את עצמי כמישהו שאומנם רוצה לסיים את הקשר אבל רוצה כמה שפחות לפגוע פשוט לא לקשר את זה כי מיניות זה ממש רחב. זה גם זהות מינית, אם אתה לא תדע לייצג מי אתה, כי יש שם הרבה הומואים ולסביות וטרנסג'נדרים שכזה מסתירים את עצמם, גם בכל המגזרים, אוטיסטים, כולם מסתירים את עצמם, כאילו לייצג את עצמך, להגיד אני הומו, וזהו, כאילו קבלו את זה, ככה אני, ולדעת מי אתה ולדעת מה אתה, ולדעת להעביר את זה לחברה, וגם לדעת באמת לקבל את מה שאתה ובאמת להעביר את מה שאתה. מיניות זה כל כך פשוט, גם בסקס, זה להגיד לא כשלא רוצים ולהגיד כן כשרוצים וכל הנושא הזה פשוט כל כך לחבר אותו לייצוג עצמי כי אתה חייב לייצג את עצמך במקום הזה. נכון. במקום שבלי ייצוג עצמי אתה לא תשרוד בו. נכון. וכשנגיד הייתה אומרת לי, רוצה ללכת לפה, כאילו בהתחלה הייתי אומר כן, סבבה, בסדר, מה שאת רוצה. ואז כאילו הבנתי שגם יש דברים שאני רוצה, אז אמרתי לה, תקשיבי, ממי, אני כאילו אני לא רוצה ללכת לזה. תקשיבי, אני לא אעשה כל דבר שיפריע לי, אני אעשה חלק לפעמים יפריע לי, אני אסבול בשקט. כן, אני צריך להגיד, אני אגיד לך שזה מפריע לי ואני לא רוצה לעשות את זה. אוקיי. זה אופן כאילו, זה אומנם פתח ריבים, אבל כאילו הצגתי את עצמי בכבוד ולא איבדתי מעצמי. אוקיי. למה זה חשוב? בגלל שאם אתה אומר אוטיסט, אז אתה, זה רק, כאילו אתה מקטלג את האדם כרק, זה הדבר היחידי שיש לו, ואין מעבר לזה. אוקיי. אבל אדם הוא אדם בכל האספקטים כאלה ואחרים, וזה אחד האספקטים, זה לא המרכז. ייצוג עצמי זה גם יכול להיות בקטע של זוגיות, כאילו להתחיל קשר. אם למשל אישה ואיש מתחיל, או איש ואישה, או אישה ואישה, או איש ואיש מתחילים קשר, אבל אחד באיזשהו שלב לא מעוניין, או מישהו בקשר מרגיש שכופים עליו דברים, או שהוא לא עצמו, אז הוא צריך להיפרד, וזה גם ייצוג עצמי. או להגיד לבן אדם השני שזה לא נעים שהוא חודר לו או למרחב, או שהוא רק מחליט דברים בעצמו, ולא נותן לשני להביע את הדעות שלו. כשדברים לא קורים ביחד, אז צריך לייצג את עצמך ולא לחשוש ולהגיד את מה שאתה חושב, כי עדיף להיות עם בן אדם שמקבל אותך כמו שאתה ואתה מקבל אותו, וכל אחד עושה ויתורים כלפי השני, אבל כל אחד גם מייצג את עצמו, ולא להיות עם מישהו שלא נותן לך לייצג את עצמך וכופה עליך דברים. למשל, נגיד אני התנדבתי בכלבייה וביקשו ממני לעשות משהו, ואז מישהו בא אחר ביקש ממני גם לעשות עוד משהו, אז אני אמרתי שאני אסיים, אז אני אעשה. אוקיי. ופעם היה לי יותר קשה לעשות את זה,
פעם מה שהיו אומרים לי אז הייתי עושה, גם אם זה כאילו יותר מדי, לפעמים נגיד במקום לשבת בשעות שאני אמור לשבת בהפסקה, אז הייתי ממשיך לעבוד בכלבייה במקום לשבת, אבל זה לא ייצוג עצמי. אז איך? לחבר שלי ולי תעודה על זה שבשכבה י' חשוב שאנחנו היינו הכי משמעותיים בשבילם. מבחינת כל מה שהבית ספר הביא להם בחצי שנה של י'. בעבודה, למשל, שאני עובד בעבודה משרדית, אז אני ייצוג עצמי זה לבקש את הדברים שמגיעים לי, שאני צריך אותם, ולייצג את עצמי כמו שצריך.